יקרה. אז אני אומר לעצמי, רק שנשב בבית, להתחיל לחשוב לבד. ואז אני לא חושב על כלום. אני רוצה להסביר את זה עוד פעם, תקשיבו. הוא שאל שאלה, מה זה תודעה? מזה התחלנו את הדו-שיח. עכשיו זה עובד ככה. אתה בעצם כשאתה שואל מה זה תודעה, אתה מצפה שאני אסביר לך מושג אחד באמצעות מושגים אחרים. אבל כל מושג, אתה יודע מה זה תודעה? זה לא שולחן, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, תבדוק מה נשאר, זה התודעה. אבל בסופו של דבר, כל דבר שאני אסביר לך, תמיד יהיה לך שאלה על המושג האחר. כדי להסביר מה זה תודעה, אני צריך להשתמש במילים. אז השתמשתי ב-20 מילים, וכל מילה מה זה, עוד 20 מילים, כל מילה מה זה, עוד 20 מילים. איך אני יוצא מהלופ הזה? אני, השאלה שלי מאוד פשוטה. אני מסביר לך. אני מבין איך אני לא מפריד. למה אני מפריד? למה אני רוצה? למה אני חושב? אותו שאלה בסופו של דבר. למה אני כאילו יוצא מבדלות? למה יש לך שאלות? למה? אותו דבר, זה אותו בסיס. אני יודע. תקשיב, אז אני אגיד לך, אז בוא נגיד לך. אם אתה רוצה לצאת מהלופים האלה של השאלות, האם סופיות, אתה צריך לגשת לשורש, לשאול את עצמך, למה יש לי שאלות? אז בוא נבדוק את זה עכשיו, עכשיו אנחנו בודקים את זה. עכשיו, למה יש לי, הבנו את הכיוון? כל תשובה שאני לא אתן לו, תמיד תהיה על זה עוד שאלה, וכל סיבה תמיד תהיה, ומה הסיבה של זה, וכל הסבר יהיה לזה עוד שאלה, וזה וזה, וזה עד אינסוף. כי אין בסוף סוף, כי כל הסבר, אתה צריך להסביר אותו באמצעות מושגים אחרים. זה ברור הנקודה. יש רק דרך מילות אחת מהלופ הזה האינסופי. שעושה כאב ראש וסחרחורת. יש רק דרך אחת. אם אתה הולך לשורש של כל התהליך, אתה כאילו תסתכל על כל השאלות. נגיד שיש לך שאלה, אני אתן לך תשובה, שאלה, תשובה, שאלה, תשובה, שאלה, תשובה. תנסה להסתכל על התהליך הזה מבחוץ. כאילו, תעמוד מחוץ לשאלות ולתשובות. אתה כאילו בתוך השאלות והתשובות, אתה בודק עוד שאלה, עוד תשובה. לא, הבנתי, יש פה איזה משהו שזה, יש איזה משהו. כמו פאקמן, אתה מכיר את הפאקמן הזה שאוכל את הדברים האלה? הוא, החיים שלו, הקיום שלו, זה לא משנה מה הוא יגרוס. הוא יגרוס, אם זה יהיה שאלה, אם זה יהיה רצון, אם זה יהיה תשוקה, אם זה... הוא חי, הוא עושה, אז מה? כל שם יחי, אז יהיה לי שאלות? או כאילו יהיה לי רצון? לא כל הגדה חיים, תמיד. תמיד. כי אתה קיים, תמיד זה תמיד. אז עכשיו, איך אני כאילו הוא מגיע, כאילו, איך אני... מגיע, כאילו, יוצא, איך אני מודע לכל התהליך ויוצא מכל התהליך? אני אמור שאני אשאר בתוך התהליך, אבל בתוך התהליך יהיה לי את המודעות המסוימת. יהיה לי את הרשמו של האחדות, בתוך הנפרדות. שומר רשמו זה רשימו. רשימו, לא רשמו, רשמו, יפה. רשימו. עכשיו, הבנתי שזה לא משנה מה נגיד, הבנתי שזה הגדרות וזה הקדמות, וצריך כאילו להיפתח לי איזושהי דלת. איך הדלת הזאת תיפתח? בגלל זה אני פה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. בוא נניח לצורך העניין שהוא לא מבין את התשובות שלי. למה אף על פי כן זה עוזר לו שהוא שואל את השאלה? כי כל פעם הוא מבין את השאלה יותר טוב. אם פעם הוא שואל את השאלה הזאת, הוא כבר קולט שזה לא השאלה הנכונה, השאלה יותר פנימית. אתה בינתיים עכשיו בשלב שאתה מתקדם בשאלות, אתה כל פעם שואל את השאלה יותר נכון. אני רק אומר שתדע. כי אני תמיד עונה את התשובה, ואתה לא קולט אותה, אבל אתה קולט שזה, או, יש פה שאלה יותר פנימית, שאלה יותר פנימית, שאלה יותר פנימית. אני אסביר לך עוד פעם. אתה אמרת לי, אין שאלה, אין תשובה. עוד לא הבנת, אבל למה זה ככה? הבנתי. למה זה ככה? כי אם אני רק אתחיל לעשות, אז אנחנו מתחילים להתגלגל עוד הפעם. זה אומר שאין תשובה, אבל למה אין שאלה? אתה הבנת, תקשיב, מה אתה הבנת? אתה הבנת שלא משנה איזה תשובה, אני אתן לך, תמיד תהיה עוד שאלה. מסקנה, תמיד תהיה שאלה, ולעולם לא יהיה תשובה. לעולם לא תהיה תשובה מלאה, תמיד תהיה תשובה חלקית, ותמיד תהיה שאלה חלקית. אני רוצה לחדד. השאלה היא תמיד חלקית, כי אתה יודע משהו, והתשובה היא תמיד חלקית, כי יש משהו שאתה לא יודע. זה אף פעם לא שאלה מלאה, וזה אף פעם לא תשובה מלאה. זה אף פעם לא תשובה מלאה, כי תמיד יש עוד שאלה. וזה אף פעם לא תשובה, וזה אף פעם לא שאלה מלאה, כי תמיד אתה גם יודע משהו. כן, כי אם יש שאלה מלאה, אין תשובה. יש תשובה מלאה, ונגמר הסיפור. או שאם יש שאלה מלאה, אין שאלה. עכשיו, לא אופציה. באתי להגיד, עכשיו, מה שאתה מפספס, זה אתה לא מבין איך יכול להיות מצב שאין בו שום שאלה. אתה, כל מה שאתה יודע להסביר, זה להסביר למה תמיד תהיה עוד שאלה. אתה יודע להסביר למה יש מצב שאין שום שאלה? ככה הוא שם. זה סיסמה, עזוב, אתה יודע להסביר את זה? אז זה מה שאני מסביר עכשיו? מי רוצה להסביר? רגע, הבנו מה אנחנו עושים פה? מה את מבינת? כל פעם, כל מה שתהיה לו שאלה, תהיה לו שאלה, אז אתה תיתן תשובה ולא מליאה, הוא לא יבין אותה.
לא, כי אני לא יכול לתת תשובה מלאה, כי את אמיתיות שלה בכל מקרה. תמיד יש שאלה, חלקי שאתה תשובה. עכשיו, מה אנחנו צריכים? עכשיו, אני טוען שיש מקום, זה רבי נחמן אמר, בדימוי שיש מקום, שכל הזמן שבעולם לא יספיק לתרץ לך את התשובות. למה? רגע, אני סתם אתן לך בדימוי, בדימוי. רבי נחמן אומר שצריך אין סוף זמן, וגם זה לא יספיק, כדי לענות לך תשובות לכל השאלות שלך. למה? כי תמיד שאני אתן לך תשובה, ייפול לך עוד שאלה. עוד שאלה, עוד תשובה, עוד שאלה, עוד שאלה. כי זה בסוף פרדוקס. אני רוצה חולץ פקקים. אז אני מסביר לך. יאללה. אז אני מסביר, אני מסביר. אם בן אדם רוצה לצאת מהלופ של השאלות, הוא צריך לבדוק מאיפה מגיעות השאלות. מה זאת אומרת מאיפה מגיעות השאלות? לבדוק למה בכלל אני שואל שאלות. לא משנה איזה שאלה. אדם אמרנו לי שם שאלות. לא יודע. למה אני שואל שאלות? כן, יד אמר. עד שלא, אני לא, עד שהיא לא הכיר אותי, לא שאלה שום שאלה. שהכיר אותי, אני שואל שום שאלה. לא שאלתי. יש לי תשובה. לא שואלת שום שאלה, לא היית מבינה מה אמרתי בכלל. יש לי תשובה פשוטה ומעניינת. לא יודע. בסדר, בסדר, נו, הבנו. לא יודעת, אולי הייתי מודעת. מבחינתי, אם כואב לך רגל ואת אומרת למה כואב לי רגל, זה גם נקרא לשאול שאלה. תמיד יש שאלה. אם אני אומר שאני, כאילו, תכלס, לא יודע. רגע, אז אם לא נשאל שאלות ולא הולכת לשאול, אז לא נעשה כלום. אז מה... יש לך עוד שאלה, זו עוד שאלה, נכון? כן, מה את רוצית להגיד? כשאתה מדבר על מצב של אין שאלות, אז... אין שאלות זה אומר גם אין תשובות, כן? אין צורך בתשובות. אבל אתה מגדיר את זה כמצב. זה באמת מצב שזה משהו שהוא... תיאור שלך למשהו שהוא מעבר לזמן ולמקום, ברמה... לא, מצב, מצב. מצב. כי אם הוא מנסה לצמצם, נגיד לא, לא, זה גם המצב. לא, זה מצב ברמה של הנפרדות, כאילו בן אדם הזה שאני נמצא כאן, אין לו יותר שאלות. הקיר הזה נמצא פה. אני חושב שגם... בדימוי שלך, יש לקיר הזה שאלות התשובות? לא, אתה רואה, הוא פה בנפרדות ואין לו שאלות. אני חושב שהיא גם יצמה חובה הרבה פעמים רגעים כאלה, אפילו מודעים. כולם חובים, רק שהם לא מודעים לזה. תלוי בעוצמה. עכשיו בואו נתקדם. בואו נתקדם. בן אדם נמצא בלופ של שאלות ותשובות, וזה בדיוק מה שדיברנו בפעם הקודמת. נכון? בדיוק אותו דבר התחלנו. בן אדם יש לו מלא שאלות, מה עושים? זה עובד ככה. צריך ללכת לשורש של השאלות. מה הסיבה שיש לך שאלות? זה בגלל שאתה יודע משהו, ואתה יודע עוד משהו שהוא שונה ממנו. בגלל שאתה יודע משהו מוגדר. כל השאלות בעולם מבוססות על זה שאתה יודע יותר מדבר אחד. האם זה נכון? לא, רגע, לא, האם זה נכון שכל השאלות מבוססות על זה? אתה מחפש את החולץ פקקים, אני מסביר לך, תתרכז איתי. כל השאלות בעולם נובעות מכך שיש לך בראש שני סוגי מידע, שיש ביניהם איזה חוסר התאמה. או משהו נוגד משהו, ואת אומרת, רגע, זאת האמת או זאת האמת? זה יש או אין? טוב, רע. זה כמו משהו באמת יפה, זה נראה לי כאילו מקימיה, ששתי כאילו חומרים שהם שונים, או כאילו רוצים כאילו להתאחד ביחד. יפה. כאילו, שאם יש שאלה ושאלה, אתה רוצה לעשות שוויון, כאילו, לחבר אותם. אני מסביר עוד פעם, כן. כמו שאמרת, כאילו, אנשים מחפשים תשובה. מחפשים תשובה לשאלות שמניחות שהשאלות באמת קיימות. אבל אם בן אדם באמת נשאל... מי אמר שיש שאלה? מי אמר שיש שאלה? כי אם אתה נובר בשאלה עצמה, אתה מבין שהיא מבוססת על הנחות מסוימות. אתה תתית, אתה יורד, אין שאלה, ונגמר הסיפור. אתה רודף אחרי משהו שבכלל אולי באמת לא קיים. וגם לכן אין תשובה. איך תקרא תשובה לשאלה שלא קיימת? כן, אבל הסיפור נגמר נכון לאותו רגע. ואז עוד פעם על השאלה, ועוד פעם חוזר להנחות לא, את זה נכנס לך כתפיסת עולם, את זה נכנס לך כחוויה כאלה. קוראים לזה רצון השור. מה זאת אומרת? את רוצה לאכול, ואז יש לך מחשבה שאומרת לך, זה אחד, ואז יש מחשבה שאומרת לך, תאמיני שזה לא אחד, ושניהם קיימים. רגע, אבל בוא נתקדם על הסיפור של השאלות והתשובות, לפני השאלה שלך, כאן כבר התקדמת בסיפור. השאלה היא בעוצמה שהגעת להבנה שאין שאלה. וגם אחר כך יש לך תחלופות, אבל בעוצמה זה נשאר איתך. הרשימו, החוויה שאומרת שאין שום שאלה היא כל כך עוצמתית, עד כדי כך שגם כשאת שואלת שאלה, את לא באמת שואלת אותה. עכשיו, איך מגיעים לאין שאלה? עכשיו, איך מגיעים לאין שום שאלה? על ידי שבודקים, האם מחויב שיש שאלה? לא. תעצור, תנשום עמוק. אני רוצה להסביר. כל שאלה שניקח, בודקים את ההנחות יסוד שלה. אם ההנחות יסוד שלה לא נכונות, אין שאלה.
אם הנחות יסוד נכונות, יש שאלה. עכשיו, רגע, אבל אתה אומר, האם מחויב שבאמת המידע שעליו אני שואל את השאלה, האם מחויב שהוא נכון? אתה לא יודע. אז אם אתה לא יודע אם ההנחות יסוד שלך נכונות או לא, אז אין לך שאלה. איך תשאל אם אתה לא יודע אם זה נכון? ולמה בכל זאת יש לי שאלה? כי אתה הופך את האפשרי למחויב. אתה מניח הנחת יסוד כלשהי, אחרי שאתה מניח את ההנחה הזאת, אתה גם הופך אותה למחויבת. אתה אומר, מה זאת אומרת? זאת האמת. אם זאת האמת, יש לך שאלה? ואם אני באיזשהו מקום מבין את מה שאתה אומר, ועדיין יש לי חוסר נחת? זה אומר שעוד לא הבנת אותי עד הסוף. זה אומר שכמה שהבנת אותי יש לך נחת, וכמה שלא הבנת אותי אין לך נחת. בדיוק, מדע מדויק. אתה רוצה לדעת כמה הבנת אותי? לבדוק כמה נחת יש לך. גם את זה הדרך לדעת. אתה פי שזה לא מחייב. רגע, מה הבנתם? נסביר עוד פעם. נגיד שיש לך התלבטות. לעבור דירה או לא לעבור דירה. מאיפה נובעת? ואם לא תהיה לך את ההתלבטות הזאת, תהיה לך התלבטות אחרת. לקנות ארון או לא לקנות ארון. לזרוק את הארון או לא לזרוק את הארון. להזיז את המדף או לא להזיז את המדף. תמיד תהיה איזה שאלה. על מה מבוססות כל השאלות? על זה שאת מניחה שיש לזה משמעות. שיש ארון, שיש פה, שיש שם. אבל אם אתה עמדי מול עצמך, אבל אם אתה עמדי, אבל נגיד שיש לך בראש מלא שאלות, מלא. את עושה סטופ. הוא הציע לך לרקוד, נכון? אני אומר, תפסיק לי לרקוד רגע. תעצרי את הריקוד, תעצרי. רק תנשמי. לא לשתות, לא לאכול, לא כלום. כאילו, תצמצמי את הפעילות. תחשבי לעצמך, רגע, מה אני בכלל בטוחה? אני בטוחה במשהו? עכשיו, כשאת שואלת את השאלה הזאת, זה סגר לך את כל השאלות. זאת אומרת, מי אמר מיכל שזה ככה? אולי זה לא ככה? אולי אני מדמיינת? אולי זה לא נכון? אולי זה הפוך? עכשיו, השאלות האלה עושות לך עוד כאב ראש, רגע, כי את עדיין בשאלות, רגע, זה ככה, אומרת, רגע, אבל מה אני יודעת? רגע, זאת אומרת, יש משהו שאני בכלל בטוחה בו? כאילו, מה אני בכלל לא יודעת? מה אני מבינה? כאילו, בפנימי, ואז את בעצם, כשאת מתבוננת, זה כאילו, את הולכת יותר עמוק מכל מה שאת יודעת. כאילו, לוקחת את, קחי את כל מה שאת יודעת, קחי את כל מה שאת יודעת, שים אותו בחבילה, זה אומר, מי אמר שזה נכון? את כל מה שאת יודעת, הכל, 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 שאת קיימת, שזה, כל מה יש, איך קוראים לך, מי את, מה את, שאת לא שם, כל הדברים האלה, קחי את כל המידע הזה, ואני שואלים את עצמך, האם אני בטוחה שזה נכון? האם מוכרח שזה נכון? מה התשובה תהיה? לא יודעת. לא יודעת. אפילו גם לא. נכון? אם אולי גם לא, אז אני לא יודעת אם זה נכון או לא נכון. עכשיו, כשאת שואלת את השאלה הזאת באמת, אז זה בעצם לקחת כל מה שאת יודעת ועשה עליו איקס. ואז עברת למחויב, לכלום. אז מה את יודעת? כלום. מה זה משום שאלה? התשובה היא פשוטה, התשובה היא פשוטה. ביום יום שיש לה שאלות, היא ממשיכה לשאול אותה, ממשיכה לתפקד אותה, ממשיכה לפעול איך שהיא חיה, אבל אני אומר לה, אל תצפי לתשובה מוחלטת. זה גם מה שהסברתי לא פעם, לבחור שם שמתעסק יום בסדר. סתם.